אנחנו נמצאים בסייעתא דשמיא בערב חג הסוכות. חג הסוכות, כידוע לכולם, התברך בכמה וכמה מצוות דלת מינים, ישיבה בסוכה, במצוות השמחה. רבותינו אומרים שמה שהקדוש ברוך הוא גזר בציווה ללכת להשתמש בארבע מינים זה כדי לסמד את הניצחון שלנו בדין. כך כתוב בחז"ל במדרש תנחומה, פרשת אמור: ולקחתם לכם ביום הראשון זה שאמר הכתוב, אז ירננו כל עצי יער. במי הכתוב מדבר, אומר המדרש? בישראל ובאומות העולם, שהקדוש ברוך הוא דן אותם בראש השנה וביום הכיפורים, אילו ואילו נכנסים לפני המלך לדין, ואין אנו יודעים מי נוצח. משל, מה הדבר דומה לשני בני אדם שנכנסו לדין לפני המלך, ולא היה יודע האדם מה ביניהם אלא המלך בלבד. דן אותם המלך, ולא היו יודעים הבריות מי נוצח. אמר המלך, כל מי שהוא יוצא ובידו עגין, הוו יודעים שהוא ניצח. כך ישראל ואומות העולם נכנסים לדין ביום הכיפורים, ואין הבריות יודעים מי ניצח. אמר הקדוש ברוך הוא, תלו לולביכם בידיכם, שידעו הכל שאתם זכיתם בדין. הזכייה בדין, ההליכה בחרבות, ההליכה בלולב, שהוא משמש מעין דוגמה של חרב, הוא המשמש כהצלה ביום הדין. אנחנו ברוך השם נמצאים לאחר יום הכיפורים בסייעתא דשמיא, כולנו תקווה שנחתמנו ברוך השם לחיים, לשנה טובה ומאושרת. נכנסים בדחילו ורחימו לקראת חג הסוכות, הולכים לקיים את המצווה של דלת מינים. כל אחד ואחד לוקח את הלולב ביד, את האתרוג, הדסים, ערבות, וחז"ל אומרים שמניין חשבון העבירות של השנה החדשה מתחיל מהיום הראשון של חג הסוכות. כך כתוב במדרש: ולקחתם לכם ביום הראשון. אומר המדרש, מה ישראל עושים? נוטלים לולביהם ביום טוב ראשון של חג ומהללים ומקלצים לפני הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מתרצה ומוחה להם ואומר להם, הרי ויתרתי לכם את עוונותיכם הראשונות, אבל מעכשיו הוא ראש חשבון, דכתיב ולקחתם לכם ביום הראשון. מה הכוונה ביום הראשון? ראשון לחשבון העוונות. חוץ ממצוות דלת מינים, חוץ מהמצווה של ישיבה בסוכה, נתייחד חג הסוכות במצוות השמחה. המדרש בילקוט שמעוני, באות תרנ"ד, אומר המדרש, אתה מוצא שלוש שמחות שנאמר בחג הזה. שלוש פעמים נאמרה שמחה בחג הסוכות. הראשון, ושמחת בחגיך, השני, והיית אך שמח, והשלישי, ושמחתם לפני השם אלוקיכם בשבעת ימים. אומר המדרש, אבל בחג הפסח אתה לא מוצא שכתוב בו שמחה. אפילו פעם אחת שמחה לא מופיע בחג הפסח. למה? אומר המדרש, אתה מוצא שבפסח התבואה נידונת, ואין אדם יודע אם עושה השנה תבואה אם אינו עושה. היות ובחג הפסח נידונים על התבואה, כך אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, והיות ונידונים על התבואה, אדם לא יודע מה יצא בדינו לגבי התבואה. היות ואדם לא יודע מה יעשה בדינו, אז לכן הוא לא יכול להיות בשמחה. וכן אתה מוצא, אומר המדרש, כתוב בחג העצרת מופיע בו פעם אחת שמחה. דכתיב, ועשית חג שבועות להשם אלוקיך, ושמחת אתה וביתך. ולמה כתב בשמחה אחת? למה מופיע שמחה אחת ולא שתי שמחות? מפני שהתבואה נכנסת בפנים. אז למה אין בו שני שמחות, רק אחד? לפי שפירות האילן נידונים בו, בחג השבועות דנים על פירות האילן, ולכן היות ונידונים על פירות האילן, אדם לא יכול להיות בשמחה. אבל בראש השנה, אומר המדרש, אפילו פעם אחת שמחה אין. למה? שהנפשות נידונות ומבקש אדם את נפשו יותר מממונות. אבל אומר המדרש, כשהגיע חג הסוכות, לפי שנטלו הנפשות בדימוס ביום הכיפורים, בני האדם יצאו בדימוס, הכוונה בחנינה, יצאו ביום הכיפורים, כמו שנאמר, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תטהרו. ועוד שהתבואה ופירות האילן כבר בתוך הבית,
לפיכך כתיב שלוש שמחות. לכן מופיע שלוש שמחות. מה שלוש שמחות? השמחה הראשונה שברוך השם זכינו בדין, השמחה השנייה שיש את התבואה, והשמחה השלישית שיש את הפירות. עד כאן דברי מדרש בילקוט שמעוני. החג הזה לא רק שיש בו את המצווה המיוחדת של מצוות השמחה, בחג הזה התייחד החג הזה באמירה שאנחנו מכנים את החג הזה בשם זמן שמחתנו. חג הפסח נקרא חג חירותנו, זמן חירותנו. חג השבועות נקרא זמן מתן תורתנו. חג הסוכות התייחד בשם הזה זמן שמחתנו. מה המיוחד בזמן השמחה שיש בחג הזה, עד כדי כך שחזן מציינים, כמו שהרמב״ם מביא בסוף הלכות לולה ודברי הגמרא, אף על פי שכל המועדות מצווה לשמוח מהם. אומר הרמב״ם, בחג הסוכות הייתה שמחה יתרה, שנאמר, ושמחתם לפני השם אלוקיכם שבעת ימים. והרמב״ם מספר כיצד היו מרבים בשמחה, והחליל היה מכה ומנגן בכינור ובנבלים ובמצלתיים, שמחה גדולה הייתה. אומר הרמב״ם, מצווה להרבות בשמחה זו, ולא היו עושים אותה עמי הארץ וכל מי שירצה, אלא גדולי חכמי ישראל וראשי הישיבות והסנהדרין והחסידים והזקנים ואנשי המעשה, הם שהיו מרקדים ומספקים ומנגנים ומשמחים במקדש בימי חג הסוכות. אבל כל העם, האנשים והטף, כולם באים לראות ולשמוע. שמחה גדולה ויתירה הייתה בחג הסוכות, החג שמתאפיין כזמן שמחתנו. זה השמחה הגדולה שיש בחג הזה. אנחנו בעזרת השם ננסה להבין לקראת סוף השיעור בסייעתא דשמיא, אם נספיק, מה העומק של השמחה שיש בחג הסוכות. בהלכות ראש חודש כותב הטור בשם אחיו, אמר לי אחי, ככה הוא כותב, ששלושת המועדים הם כנגד שלושת האבות, ועל פי הסדר של המועדים זה פסח, שבועות, סוכות. אז שלושת האבות הם כנגד שלושת המועדים: פסח כנגד אברהם, שבועות כנגד יצחק, וסוכות כנגד יעקב. על דברי הטור, מה שאחיו אמר לו, מבאר הטור את הדברים. פסח כנגד אברהם, דכתיב לושי ועשי עוגות, ופסח היה. כתוב שאברהם אמר לשרה שתלוש ותעשה עוגות, זה היה פסח. כך כתוב ברש"י, מיד אחרי שהמלאכים עזבו את אברהם אבינו, הם הלכו ללוט. אצל לוט כתוב שלוט עפה להם מצות, שם כתוב במפורש שזה היה פסח. שבועות כנגד יצחק, אומר הטור, למה? היות והקרן שבו תקע הקדוש ברוך הוא בשופר במעמד הר סיני, כתוב בפרקי דרבי אליעזר, נלקחה הקרן הזאת מהעיל של יצחק אבינו. העיל שהקריב אברהם אבינו תמורתו של יצחק, כל מה שהיה בעיל הזה נלקח ונעשה ממנו משהו, כך כתוב במדרש. מהקרניים של העיל, כתוב במדרש, קרן אחת תקע בהקדוש ברוך הוא בשופר במעמד הר סיני, והקרן השנייה, כתוב בחז"ל, הקדוש ברוך הוא עתיד להשתמש בה כשיבוא המשיח, שנאמר, תקע בשופר גדול לחירותנו. אם ככה אומר הטור, חג השבועות הוא כנגד יצחק. יעקב הוא כנגד חג הסוכות. כתוב בתורה, ויבן לו בית ולמקנה הוא עשה סוכות, על כן קרא שם המקום ההוא סוכות, היות ויעקב אבינו קרא למקום סוכות, לכן חג הסוכות הוא כנגד יעקב אבינו. עד כאן דבריו של הטור בשם אחיו, קודש קודשים. אבל אני אומר לכם את האמת, מאוד התקשיתי בדברי הטור. למה התקשיתי בדברי הטור? אילו היו שואלים כל אחד ואחד, מה לדעתך, איזה חג מחובר לאיזה אבא? אז אם אתה אומר שזה הולך כסדרן, פירוש הדבר שפסח הוא כנגד אברהם כי הוא האבא הראשון, ופסח הוא הרגל הראשון, ואחרי זה מגיע לך שבועות, הוא החג השני, אז זה יצחק, אז אין לך שום משא ומתן, אז ככה זה ושלום על ישראל. אם אתה רוצה להתבונן בעומק של הדבר, והיו שואלים אותנו, בוא נתבונן בעומק, כל חג לאיזה אבא שייך, אני לפחות לא הייתי מחבר את יעקב אבינו עם חג הסוכות. אני את יעקב אבינו הייתי מחבר דווקא עם שבועות, ואת אברהם אבינו הייתי מחבר דווקא לסוכות, ואני אומר למה. מצאתי כמה וכמה ראיות לחבר דווקא את אברהם אבינו לחג הסוכות. נתחיל בסייעתא דשמיא אחת לאחת למצוא חשבון. המדרש רבה בראשית רבה פרק מ"ח אות י', וכך מופיע גם בגמרא במסכת בבא מציע, אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, כל פעולה שעשית עם מלאכי השרת
בשעה שערכת אותם בביתך, אתה עתיד לקבל שכר לבניך במדבר, לבניך בארץ ישראל, ולבניך לעתיד לבוא לאחר בואו של המשיח. כל פעולה שעשית איתם תקבל שכר. אומר המדרש, הוא ממשיך שם ומבאר, במהלך הדברים שלו כתוב כך. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אתה אמרת למלאכים, והישענו תחת העץ, אני פורע לבניך במדבר, ביישוב ולעתיד לבוא. במדבר פרס ענן למסך, מה שזכינו לענני הכבוד בזכותו של אברהם. בסוכות בארץ ישראל דכתיב בסוכות ישבו שבעת ימים, ולעתיד לבוא דאמר בסוכה תהיה לצל יומם. נעצור רק בדברי חז"ל האלה. כל מה שיש לנו את חג הסוכות שייך לאברהם אבינו. למה? כל מה שאנחנו יושבים בסוכות, למה זה? למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בהוציאות אמרת מצרים. מביאה הגמרא מחלוקת באיזה סוכה מדובר. חד אמר סוכה ממש, וחד אמר ענני כבוד. כל מה שזכינו לענני כבוד בזכותו של אברהם אבינו. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, חייך שאני פורע לבניך במדבר. מה במדבר? אומר המדרש, פרס ענן למסך, הרי במדבר. ישאל אותי פה התלמיד חכם הראשון שירים את היד, יגיד לי, הרי בגמרא במסכת תענית כתוב שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, ושלושתם נתנם על ידי שלושה פרנסים טובים, ושם בגמרא כתוב שאת העננים זכינו בזכותו של אהרון, וכל אחד מיד ישאל את השאלה באופן אוטומטי. את השאלה הזאת כבר שואלים שם המפרשים בגמרא במסכת תענית, ועונים תשובה שזה וזה, אברהם אבינו זרע את הגרעין, ולאחר מכן מה שהוא נבט זה בזכותו של אהרון הכהן. כמדומני שהמהרש"א שם במקום מאיר את ההערה הזאת. אם ככה, כל מה שזכינו לענן בזכותו של אברהם, מה שזכינו לסוכה בארץ ישראל, שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לשבת בסוכות, בזכותו של אברהם, מה שנזכה לעתיד לבוא וסוכה תהיה לצל יומם, זה גם כן בזכותו של אברהם. אם ככה יוצא שכל הישיבה בסוכה יונקת מאברהם אבינו. כתוב במדרש, והשם ברך את אברהם בכל. אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, מה זה בכל? היה לו בת, קראו לה בכל. זה כתוב בגמרא במסכת בבא בתרא. במדרש כתוב, והשם ברך את אברהם בכל, מכאן שעשה אברהם אבינו סוכה. כך כתוב במדרש. ישב הגאון מווילנה בסוכתו בחג הסוכות, ושאל את כל האורחים שלו בסוכה, איפה כתוב בפסוק הזה, והשם ברך את אברהם בכל, איפה כתוב לך שהוא ישב בסוכה? אמר להם הגאון מווילנה, פשוט מאוד. שלושת המקומות שמוזכר סוכה, זה מתחיל באותיות ב' כ' ל'. בסוכות ישבו שבעת ימים, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי. מכאן יש לך ראיה שאברהם אבינו ישב בסוכה, כי כל הפסוקים האלה רמוזים במילה בכל. עד כאן דבריו של הגאון מווילנה. ראיה ראשונה יש לנו שאברהם אבינו קשור לחג הסוכות. א', כי כל מה שזכינו לענני הכבוד בזכותו של אברהם, זה שאנחנו יושבים בסוכה זה זכר לעננים, מה שאנחנו יושבים בסוכות כתוב זה גם כן בגלל אברהם אבינו. אברהם אבינו גם היה הראשון שקיים את מצוות הסוכה, והשם ברך את אברהם בכל. אם אנחנו צודקים עד עכשיו, אברהם הוא כנגד סוכות, פסח כנגד יצחק אבינו. למה? כי יצחק אבינו נולד בפסח, כך כתוב בחז"ל. בשעה שהמלאכים הגיעו לאברהם אבינו, כתוב, הם שרטו לו שריטה על גבי הכותל ואמרו לו, כעת חיה ולשרה בן, שנה הבאה בזמן הזה, כשיגיע השמש תגיע לפה, ירד לך, יתחיל, ייוולד לך בן. אז זה היה בחג הפסח. כתוב בחז"ל, בשעה שמשה רבינו סיים את בניית המשכן, וכ"ה בכסלו הוא רצה לבנות את המשכן, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? הכל תשאיר בארגזים, עד מתי? עד ראש חודש ניסן. שואל אותו למה? תמתין עם זה עד החודש שבו נולד יצחק אבינו. מחכים לחודש ניסן, אם ככה פסח שייך ליצחק אבינו. אם נכונים דברינו וכנים עד עתה, יעקב שייך לשבועות. למה? יעקב עמוד התורה. זה א' ב', תיתן אמת ליעקב חסד לאברהם. מי קשור לתורה אם לא יעקב אבינו? הוא עמוד התורה, אשתם יושב אוהלים, 14 שנה בבית שם ועבר. הראיה שהוא עמוד התורה, כי שרו של עשיו לא נלחם באף אחד, לא באברהם ולא ביצחק. במי הוא נלחם? ביעקב אבינו. למה הוא נלחם ביעקב אבינו? אומרים המפרשים, כיוון שידע שרו של עשיו שהדרך היחידה להתגבר על השטן ועל השטן והסטרה אחת זה רק באמצעות התורה,
כי הרי כתוב בחז"ל, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. יודע השטן שהתורה, באמצעות התורה אפשר לגבור עליו, אז כנגד זה הוא נלחם. יוצא שכל המלחמה הייתה לו רק כנגד יעקב אבינו. למה? הוא נלחם ביעקב אבינו כי הוא עמוד התורה. אז איפה הוא פגע בו? הוא פגע בו בכף הירך. במה הוא רצה לפגוע? הוא כותב הזוהר, בתמכין דאורייתא, התמיכה של התורה. למה? כי יעקב אבינו הוא עמוד התורה. אם כנים דברינו, הרי שחג הסוכות כנגד אברהם, חג הפסח כנגד יצחק, וחג השבועות כנגד יעקב. טוב, נציב עוד כמה וכמה שאלות, לפחות עוד ראיה אחת או שניים לכך שחג הסוכות קשור לאברהם אבינו. אבל כדי להבין אותנו צריכים להגיע לגמרא, שרק בסיומה של הגמרא הזאת נגיע לעיקר הדברים. הגמרא נמצאת עם פרוסה על פני שני עמודים במסכת עבודה זרה, מתחילה בדף ב' עמוד א' ומסתיימת בג' עמוד ב'. אנחנו צריכים ממנה רק קצת קטעים לשימושנו, רק ממש מעט. אומרת הגמרא, לעתיד לבוא מביא הקדוש ברוך הוא ספר תורה ומניחו בחיקו ואומר למי שעסק בה יבוא ויטול זכרו. מיד מתקבצין ובאים כל עובדי כוכבים בערבוביה, והקדוש ברוך הוא אומר להם, רבותיי, אל תיכנסו לפניי בערבוביה, אלא כל אומה ואומה וסופריה. לאט לאט, לא לדחוף. טוב, הראשונים שנכנסים מלכות רומא. רומא באים ראשונים. שואלת הגמרא, למה? אומרת הגמרא, הם הכי חשובים, יצא טבעה בכל העולם. באים הרומיים ואומרים, ריבונו של עולם, אנחנו רוצים שכר. על מה שכר? הוא אומר, אנחנו החזקנו את כולל חזון איש. אנחנו, מלכות רומא, מימנה את כולל חזון איש. כך אומרים מלכות רומא, הרבה שווקים תיקנו, הקמנו קניונים, והרבה מרחצאות עשינו, הקמנו ספא, יש כזה דבר שנקרא ספא, שם עושים מרחצאות, עושים שם פיתוח הגוף, הקמנו את זה, כל זה עשינו בשביל שישראל שיעסקו בתורה. אומר להם הקדוש ברוך הוא, יש קבלות? כל חזון איש, יש לכם קבלות? לא, הם לא שמרו, כבר עבר שבע שנים, הם לא שומרים קבלות. טוב, אין קבלות, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם טיפשים, אומר להם הקדוש ברוך הוא. טיפשים אתם, שותים אתם, כתוב בגמרא. כל מה שעשיתם לצורך עצמכם עשיתם. כל מה שעשיתם לעצמכם, אל תספרו שעשיתם את זה כדי להחזיק מוסדות תורה, לא את ישיבת פורת יוסף ולא את פונביץ', אל תספרו סיפורים. יוצאים החוצה, נכנסים הפרסיים. אומרים הפרסיים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, רוצים שכר. למה שכר? שואל אותם הקדוש ברוך הוא. או, הקמנו קשרים, הקמנו כבישים, לקחנו אגרה בכביש 6, נכנס הרבה כסף, לא בשבילנו. כל זה בשביל ישראל, כדי שיעסקו בתורה. אומר להם הקדוש ברוך הוא, כל מה שעשיתם לצורך עצמכם עשיתם. אתם שקרנים, אתם שותים. בא הגריז מבריסק ושואל שאלה עצומה על הגמרא. לכאורה הקדוש ברוך הוא היה צריך להגיד להם שקרנים. הוא לא אומר להם שקרנים, הוא אומר להם שותים. למה שותים? תגיד להם שקרנים, זה שקר. אומר הגריז מבריסק, זה לא שקר. כי אם זה היה שקר, הקדוש ברוך הוא אומר להם שקרנים. למה זה לא שקר? כתוב בתורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אומר רש"י בשם חז"ל, בשביל התורה שנקראת ראשית ובשביל ישראל שנקראו ראשית. כל הקוסמוס, כל מה שאתם רואים בעולם, לצורך עם ישראל. בשביל מה ברא הקדוש ברוך הוא מיליארד סינים שאוכלים רק אורז וצריכים לאוכל שלהם, כולו מה שהם צריכים לשבוע זה 10 שקל, זה השכר שלהם. השכר בסין, אני חושב, הוא דולר ליום. דולר ליום. זה השכר שלהם. 10 מיליארד סינים מרוויחים דולר. יש לי חבר, הוא עושה עסקים עם סין, הוא אומר, הוא פעם ראשונה נחת שם, הוא ממש היה מופתע. כל סין מלא עובדים זרים. לא יאומן. כולם, אין להם שום אחד מקומי, כולם עובדים זרים, הוא אומר לי. כל הסינים האלה שמתפרנסים מדולר, אוכלים רק אורז. אין להם מושג של יותר. למה? כיוון שהם צריכים להרוויח, הם מייצרים הכל בזול. הם לא בוחלים בשום עבודה, רק לייצר. יבואו הסינים לעתיד לבוא, יגידו, ריבונו של עולם, אנחנו רוצים כסף, מגיע לנו שכר. יגידו, למה שכר? מה זאת אומרת? אנחנו ייצרנו את כל החולצות של הבחורי ישיבות, 3 חולצות ב-10 שקל.
למה עשינו את זה? הכל בשביל עם ישראל שיוכלו ללמוד תורה. נו, מגיע לנו שכר. אומרת הגמרא, לעתיד לבוא, יבואו כל אומות העולם, והתברר להם שכל מה שהם עשו זה לצורך עם ישראל. יבואו היפנים שימציאו את המצלמה, נגידו, ריבונו של עולם, המצאנו מסרטה, רוצים שכר, מה אתם קשורים לעניין? כל זה עשינו בשביל התורה, הנה ברוך השם, יש פה מישהו מסריט את השיעור, מוכר מזה דיסקים ברוך השם, כולם רואים את זה בכל המקומות, זה עובר לכל המקומות דרך האינטרנט. ריבונו של עולם, מגיע לנו שכר, אנחנו עשינו מצלמה כדי שילמדו תורה. מהקדוש ברוך הוא, אתם עשיתם שילמדו תורה? מה אתם אומרים סתם? עשיתם את זה כדי להתפרנס. יבוא זה שימציא את הפלאפון. אומר, ריבונו של עולם, רוצה שכר. אומר לו, מה אתה קשור לעניין? מה זאת אומרת? סידרתי פלאפון כמישהו נוסע בכביש שיהפוך שעה עבודה לשעת עבודה, ובעזרת השם יוכל לדבר בטלפון, הוא מחייג לכל הלשון, שיחת חינם, מדבר, שומע שיעור תורה, מגיע לו שכר, הוא המציא את הפלאפון כדי שיוכלו לשמוע שיעורי תורה. לעתיד לבוא, אומר הגריז מבריס, כך יתברר להם, שכל מה שהם עשו בעולם, הכל זה בשביל ישראל, בשביל שימדו תורה. לכן הקדוש ברוך הוא לא אומר להם שקרנים. מה הוא אומר להם? טיפשים אתם. האמת היא ככה, שכל מה שמתרחש בעולם זה בשביל ישראל. לעתיד לבוא אנחנו נראה את זה בסייעתא דשמיא. אומר להם הקדוש ברוך הוא, אתם טיפשים, שהרי כל מה שעשיתם לצורך עצמכם עשיתם. היום אתם רואים שהכל עשיתם בשביל ישראל. אבל בשעה שיצרתם את המצלמות, לא עלה בדעתכם בכלל שמישהו עתיד להשתמש עם זה, להקליט עם זה שיורה תורה. טוב, עד כאן פירוש נהדר. באים הגויים ואומרים, ריבונו של עולם, תנה לנו מראש ונעשנה. כמו שם, תן מצווה אחת, תן לנו את האפשרות לקיים מצווה אחת. אמר להם הקדוש ברוך הוא, שוטים שבעולם, מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. מי שלא טרח בערב שבת, מהיכן יאכל בשבת? אומר להם הקדוש ברוך הוא, רבותיי, מי שטרח בערב שבת, הוא יאכל בשבת, מי שלא, לא. אין לכם מה לעשות. אומרים אותם אומות העולם, ריבונו של עולם, בכל אופן, תן לנו מצווה. אומר להם הקדוש ברוך הוא, אתן לכם מצווה אחת. מה המצווה? אומרת הגמרא, מיד הקדוש ברוך הוא אומר להם, יש לי מצווה קלה. מהי המצווה קלה? משום דאין בה חיסרון כיס. מה המצווה קלה? לכו תעשו מצוות סוכה. יש לי מצוות סוכה, מצווה קלה, ותעשו אותה. עד כאן דברי הגמרא. אומרת הגמרא, כל אחד ואחד מהגויים שומע שיש מצווה אחת שבאמצעותה אפשר לזכות לשכר בימות המשיח, מיד כל אחד לוקח את הסוכה, מחפש קרשים, עולה לראש הגג ובונה לו סוכה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומרת הגמרא, מגדיר עליהם חמה בתקופת תמוז, וכל אחד ואחד מבעד בסוכתו ויוצא, שנאמר, ננתקה את מוסרותמו ונשליך מנו אבותמו. הקדוש ברוך הוא נותן להם לשבת בסוכה, הם עושים סוכה בלי כסף, סוכה שעשויה מקרשים שהם אספו ברחובות, עושים את זה בראש הגג, יושבים בסוכה הזאת. אחרי שהם יושבים בסוכה, מה עושה הקדוש ברוך הוא? מוציא עליהם חמה בתקופת תמוז, מחמם אותם. אחרי שהם מקבלים 50 מעלות, הם יוצאים החוצה. מה הם עושים? נותנים ביתה לסוכה ויוצאים. שואלת הגמרא, מגדיר? ואמרת, אין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם רויותיו. מה עושה הקדוש ברוך הוא? יש לך טענות על בן אדם שאתה מגדיר לו 50 מעלות, יישב בתוך הסוכה? אם הוא מדליק מאוורר בסוכה, הוא מרגיש בתוך המאפייה של ויז'ניץ, נכנס לו חום ישר בתוך העיניים. מה אתה רוצה, שיישב לך בתוך הסוכה עם חום כזה? הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו. אומרת הגמרא, גם ישראל יוצאים מן הסוכה. ואמר רבא, המצטער פטור מן הסוכה? אומרת הגמרא, כן, נהידה פטור. גם ישראל, אם הוא פטור, באותי ממבעתי. ישראל יוצא מהסוכה, הוא נותן ביתה. ישראל שיוצא מהסוכה יוצא שבור ורצוץ. כתוב בגמרא שברגע שיורדים גשמים לתוך הסוכה, מה מרגיש יהודי? כאילו שופך לו רבו קיטון על פניו, הוא יוצא משם שבור לגמרי. איך הקדוש ברוך הוא לא קיבל את הסוכה שלו? עד כאן דברי הגמרא, גמרא נפלאה, מוכרת מאוד, שכולם מכירים אותה. אנחנו רוצים קצת לעסוק בדברי הגמרא הזו. רבותיי, בראש ובראשונה אני לא מבין, למה מחפש הקדוש ברוך הוא שזה לא יעלה להם כסף? מה אכפת לו שזה יעלה כסף? יש לי מצווה קלה. מה מצווה קלה? לא עולה כסף. מה אכפת לו שזה כן יעלה כסף?
מה הקדוש ברוך הוא חוסך להם בהוצאות? מה קרה? יש לי מצווה קלה. ככה הקדוש ברוך הוא רוצה, יש לי מצווה קלה. השאלה השנייה שנשאלת, אם הקדוש ברוך הוא מחפש מצווה קלה שלא עולה כסף, למה דווקא סוכות? יש לי עוד כמה מצוות שלא עולות כסף. זה מצוות נדירות, אבל יש מצוות כאלה. למשל, מצוות שילוח הקהל, לא עולה כסף. תגיד להם, רבותיי, אתם רוצים מצווה? אתן לכם מצווה. מה? לכו תלכו שילוח הקהל. כל אחד לוקח סולם, הולך לגינה, מחפש יונים, מקח מטטה ומגרש אותם בשעות הלילה. יופי, לא עולה כסף. אתה רוצה מצווה שלא עולה כסף, שהגויים דווקא מתמחים בזה, כיבוד אביהם? דמה בנתינה, גמרא שבת למד א', המדרש אומר, לא היה כעשיו שכיבד את אביו. היה מלביש בגד מיוחד לכבוד כיבוד אב. אתה מחפש לתת מצווה לגויים? תן להם כיבוד אב. אם יש מצווה שהכי לא שייכת לאומות העולם, זה סוכה. מה זה סוכה? סוכה זה כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם ארץ מצרים. זה זכר למה שהקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בענני כבוד. לך תגיד לגוי, אתה רוצה מצווה, תאכל מרור. אומר לו, מה מרור? אומר, כי הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, המצרים הכילו אותנו מרור. אומר, מה זה עסק שלי, מה שהוא הכיל אתכם? מה זה עסק שלי? מושיב אותם בסוכה, למה? כי בסוכות ישבתם. מה העסק שלי, איפה שישבתם, מה לא ישבתם? תן לי מצווה שאקטואלית לגביי. מה מצווה אקטואלית לגביי? כיבוד אביהם אקטואלית לגביי. אבא שלי ילד אותי, אני מכבד אותו. נותן להם הקדוש ברוך הוא מצוות סוכה. אתם רוצים מצווה? סוכה. טוב. שאלה נוספת שצריכה ביור, והאמת היא שזה חידוש גדול, אבל בספר תורת חיים על מסכת עבודה זרה, כותב הרב שור בספרו שהקדוש ברוך הוא רצה לתת להם מצווה שכוללת את כל המצוות שבתורה. כותב בתורת חיים שישנם מצוות ששקולות כנגד כל התורה כולה. למשל, מצוות ציצית שקולה כנגד כל התורה, מצוות מילה שקולה כנגד כל התורה, שבת שקולה כנגד כל התורה. ישנם מצוות ששקולות. אומר התורת חיים, ביקשו הגויים שהקדוש ברוך הוא ייתן להם מצווה ששקולה כנגד כל התורה. הם הרי רוצים לקיים את התורה, אז אנחנו לא יכולים עכשיו לקיים את כל התרי"ג. תן לנו מצווה אחת ששקולה כנגד כל התורה, אבל לא עולה כסף. מצווה ששקולה כנגד כל התורה ולא עולה כסף, מצא הקדוש ברוך הוא רק סוכה. למה? כי ציצית עולה כסף, ויש שם התכלת הזה עוד יותר יקר. שבת עולה כסף, הוצאות שבת וחג, וגם הגוי צריך לסגור את העסק לשמור שבת, אז זה גם עולה לו כסף. מילה זה גם כואב, אז הם לא רוצים לעשות את זה. המצווה היחידה ששקולה כנגד כל המצוות כולם, זה מצוות הסוכה. החידוש הגדול שבשום מקום בחז"ל לא כתוב שסוכה שקולה כנגד כל המצוות כולם. מוצא התורת חיים דברי פייטן, שאם נאמר שהפיוט הזה כתב אותו רב אליעזר הקליר, הוא מופיע בפיוטים ליום ב' דחג הסוכות. אומר הפייטן, בל תהי מצוות סוכה בעיניך קלה, כי כנגד כל מצוות דת חוקותיה שקולה. מביא התורת חיים, הנה, רב אליעזר הקליר כך כותב בפיוט שלו, שהמצווה הזאת שקולה כנגד כל התורה, אז עכשיו תבין למה הוא נתן להם דווקא מצוות הסוכה, כי זה שקול כנגד כל המצוות כולם, חוץ מזה זה גם לא עולה כסף. טוב, עד כאן דברי התורת חיים. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הם הולכים לעשות סוכה. הם הולכים לעשות סוכה, עושים סוכה בראש הגג, אומר רש"י, כיוון שרוב תשמישם בגגות, הם עושים את זה בראש הגג, הם יושבים בראש הגג, הקדוש ברוך הוא עושה להם חמסין. למה אתה עושה להם חמסין? ממה נפשך? אם אתה לא רוצה לתת להם מצוות, אז אל תיתן להם, תגיד רבותיי, איחרתם את המועד. מי שטרח בערב שבת, לא יאכל בשבת. מי שטרח, יאכל, מי שלא טרח, לא יאכל. אם אתה רוצה שיקיימו מצווה, תן להם לעשות את זה. הקדוש ברוך הוא נותן להם לעשות את המצווה ומוציא להם חמה מן הרתיקה, עושה להם חמצין והם בורחים החוצה. נשאלת השאלה, למה אתה עושה להם חמצין? תעשה להם גשם. אם אתה רוצה להבריח אותם, גשם מבריח יותר טוב מאשר חמצין. תוריד מכה אחת של גשם, כולם יברחו פנימה, איך שמתחיל הטפטוף הראשון, ישמעו על הסכך רעש, יברחו מהר לתוך הבית. הקדוש ברוך הוא מגדיר להם חמה. אז ראיתי באחד הספרים, הוא אומר, למה הקדוש ברוך הוא מגדיר להם חמה? למה? משום שכל מה שזכינו לסוכה זה בגלל שהקדוש ברוך הוא הגדיר חמה. למה? כתוב בפרשת ויירו, בתחילת פרשת ויירו כתוב
שבשעה שאברהם אבינו היה בשלישי למילה, רצה הקדוש ברוך הוא שאברהם ינוח. רצה שהוא ינוח שלישי למילה. אמר, אני יוציא חמה מן ארתיקה. יהיה 50 בחוץ, אף אחד לא יסתובב. יהיה 60 מעלות, אף אחד לא מסתובב. אברהם יישב בבית, ינוח יום אחד, יוכל להשתכן. אברהם אבינו לא מסוגל לשבת בבית. יושב בפתח האוהל כחום היום. הוא מסתכל ומחכה, אין אורחים, הוא שולח את אליעזר, אומר, לך תחפש אורחים. אומר אברהם, אין בן אדם ברחוב 60 מעלות בחוץ, מי מסתובב? החזאי התורן הודיע שעד 7 בערב זה המזג אוויר, אף אחד לא מסתובב בחוץ. מי מסתובב ב-60 מעלות? אומר לו אברהם, אתה לא רוצה לקיים את המצווה, אם היית רוצה, היית מוצא. כיוון שהקדוש ברוך הוא רואה שאברהם אבינו רוצה לקיים את המצווה, שולח לו 3 מלאכים בדמות בני אדם. נשאלת השאלה, אם הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יקיים הכנסת אורחים, יש הרבה דרך הרבה פשוט, יותר פשוטה, למה צריך לשלוח מלאכים? תחזיר את החמה לנרתיק, הוצא את החמה מנרתיקה, תחזיר אותה לנרתיק. יהיה מזג אוויר, יודיע חזן התורה, השרב נשבר, אפשר להתחיל להסתובב בחוץ, יתחילו בחזרה אורחים, יפתחו בחזרה את המסעדה. הקדוש ברוך הוא לא עושה ככה, מה הוא עושה? הולך הקדוש ברוך הוא, משאיר חמה בחוץ. שולח מלאכים כבני אדם לא מסתובבים בחוץ, רק מלאכים. מביא אותם לאברהם אבינו, בשלישי למילה, בחמסין של 60 מעלות, הוא נותן למלאכים אוכל. שוחט עבורם 3 עגלים, 3 לשונות בחרדל, משרת אותם, שם אותם תחת העץ שישבו בסוכה בצל, ונותן להם לאכול. אומר הקדוש ברוך הוא, לפום צער האגרה, לפי הצער שהיה לך באירוח המלאכים, הרי יכלתי להכניס חמה לנרתיקה, ואז לא היה חמסין, היה טמפרטורה של 20 מעלות, מאוד קל לעבוד בטמפרטורה כזאת. לא, אני משאיר את הטמפרטורה ברמה גבוהה, ואתה תעבוד בחמסין. על פי מה שתעשה בחמסין, אני אשלם לילדים שלך. באים אומות העולם ורוצים קשר למצוות הסוכה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם רוצים קשר לעם ישראל, בואו נבדוק אתכם. האבא הראשון של עם ישראל, אברהם אבינו, זכה במצווה שנקראת סוכה. למה? כי הוא שירת מלאכים בחמסין. בוא נראה איפה אתם נמחאים כשעושים לכם חמסין. נראה אתם בורחים או לא בורחים. יוצא שכל מה שזכינו לסוכה זה בזכות החמסין. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מגדיר להם חמה כבתקוף התמוז. בוא נראה איפה אתם שייכים. על פי הדברים האלה נוכל להבין שכל מצוות הסוכה קשורה לאברהם אבינו. אז מה אומר הטור שזה קשור ליעקב? כל מה שזכינו זה בגלל החמסין. כל מה שהקדוש ברוך הוא מגדיר חמה זה בגלל החמסין. אומר הטור זה שייך ליעקב אבינו. לכאורה הדבר הזה צריך ביור. לאחר ההקדמה הזו נוכל בעזרת השם ללכת שלב נוסף. ישנה מדרש שמופיע בילקוט שמעוני סוף רמז תף ריש נון גימל. כל מי שמקיים סוכה בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא נותן לו חלק לעתיד לבוא בסוכתה של סדום. שמעו, עתיד לבוא, יש שני סוכות. יש סוכה לצדיקים, זה היה עשוי מאורו של לוויתן, שם ישבו הצדיקים. העמך יהיה להם סוכה מיוחדת בסדום. רבותיי, תשמעו מה זה הסוכה של סדום. המדרש מספר לנו, תשמעו, סוכה כזאת לא ראיתם בחיים שלכם. תראו מה כתוב במדרש. אומר המדרש, מי שמקיים מצוות סוכה בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא נותן לו שכר לעתיד לבוא, בסוכתה של סדום, שנאמר, כתוב בפסוק, אלוקים דיבר בקודשו, אלוזה, החלקה שכם ועמק סוכות המדד. מה זה עמק סוכות, שואל המדרש? זו סוכתה של סדום, שהייתה משוחכת בשבעה אילנות, שמשוחחות זו על גבי זו. בסוכה של סדום יש 7 אילנות, אחד על השני, 7 שכבות של סכך. ממה זה עשוי הסכך הזה? לא מקיינס ולא מ... תשמעו ממה זה עשוי. מגפן, מתאנה ורימון, אפרסק, שקדים ואגוז, ולמעלה יש תמרים. בן פורת יוסף סלט פירות כזה מזמן לא אכלתי. תראו ממה עשוי הסכך של סוכת סדום. גפן, תאנה, רימון, אפרסק, שקדים, אגוז ותמרים על גביהן. כאלה 7 שכבות מעל הסוכה של סדום. אומר המדרש, תשמעו מדרש. המדרש הזה מופיע בחז"ל, בפרקי דרבי אליעזר פרק כ"ה, ואותו דבר מופיע בויקרא רבו.
כתוב במדרש, יש פסוק בספר איוב, נתיב לא ידעו עית ולא זוותו אין עיה. פסוק בספר איוב. על מי הכתוב מדבר? על מי זה מדבר? מקום שהעית לא רואה, לא זוותו עין, ולא ידעו עית ולא זוותו אין עיה. אומר המדרש, זה סדום. למה? כתוב בחז"ל, הוא היה, הוא ראה, הוא דע. זה אותו עוף, יש לו שלוש שמות כתוב בחז"ל. העוף הזה, מה שמיוחד אצלו, אומרת הגמרא, שהעוף הזה נמצא בבבל ורואה נבלות בארץ ישראל. כזה מין ראייה יש לעוף הזה. כתוב בחז"ל שמין נץ, הנץ הזה ששייך למשפחה הזאת, שמשפחת העית, הוא רואה אוכל ממרחק י"ח מילין. 18 מילין הוא רואה אוכל. לסדום הוא אף פעם בחיים לא הגיע. למה? כי הוא לא רואה את הרצפה של סדום. כי סדום היה מכוסה בשבע אילנות זו על גבי זו. אומר איוב, דע לך, נתיב לא ידעו עין ולא זוותו אין היה. בחיים לא עבר שם עוף כזה, כי הוא בחיים לא יכל לראות את הרצפה. כי מעליו יש שבע שכבות של אילנות, וזאת הסוכה של סדום, והקדוש ברוך הוא עתיד להושיב אותנו בסוכה של סדום. אנחנו כולנו מקווים שאנחנו נשב באורו של לוויתן, אבל בכל אופן כתוב שיש כאן סוכה מיוחדת, שבע שכבות זו למעלה מזו, ואנחנו רוצים לברר מה זה הסוכה של סדום, שמי שישב עכשיו בסוכה, בסוף ישב בסוכה של סדום. השאלה האחרונה, אבודרם כותב שנוהגים לקרוא בחג הסוכות את מגילת קהלת. כך הוא כותב, נוהגים לקרוא את מגילת קהלת, הוא מסביר גם למה, יש שם פסוק בשבעה גם לשמונה, שבעה ימים הכוונה לשבעת ימי הסוכה, שמונה הכוונה לשמיני עצרת, מאוד הבל הבלים אמר קהלת הכל הבל. בקיצור, הוא אומר שיש עניין לקרוא את מגילת קהלת, ויש כמה וכמה מקהלות שנוהגים לקרוא את זה מתוך מגילה כשרה. כל אחד שואל את עצמו, מה הקשר שיש לחג הסוכות עם מגילת קהלת? בשלמה תגיד לי, רות שייך לחג השבועות, זה ההילולה של דוד המלך, זה גירות. חג הפסח, שיר השירים, גם זה מובן, אבל מה קשור העניין הזה של קהלת דווקא לחג הזה של חג הסוכות? ננסה בסייעתא דשמיא להבין את זה, אבל קודם כל נתחיל להבין את הדברים, להסביר את הדברים, וממילא נבין גם מה העבודה של חג הסוכות, ואם נבין מה העבודה של חג הסוכות, נבין גם למה החג הזה הוא כנגד יעקב אבינו. אנחנו נמצאים בסייעתא דשמיא לאחר יום הכיפורים, שלושה ימים לאחר יום הכיפורים. הזכרנו מקודם את דברי המדרש, שלכן יש שמחה יתרה בחג הסוכות. למה? אומר המדרש, א' כל כי התבואה בבית, ב' כי פירות האילן בבית, וג' הוא אומר, כיוון שנמכתרו עוונותינו. לכן מופיע שלוש פעמים שמחה, בפסח פעם אחת, בפסח כלום לא, בחג השבועות אחד, ובסוכות שלושה, כי בסוכות יש את השלימות של הכל, גם הפירות בבית, גם התבואה בבית, וגם מחילת עוונות. מי ששם לב, כל השמחה בחג הסוכות, ושם לב לגמרא במסכת סוכה, בדף נ"ג, אומרת הגמרא, כל השירה ששרים בשמחת בית השואבה, הכל זה מסביב למצוות. אשרי זקנותנו שכיפרה את ילדותנו. חלק אומרים, אשרי ילדותנו שלא ביישה את זקנותנו. אילו ואילו אומרים, אשרי מי שלא חטא ומי שחטא ישוב וימחול לו. מה זה כל השירים האלה? כל השירים מסביב לתשובה. למה מסביב לתשובה? כי בן אדם שאין לו מחילת עוונות לא מסוגל לשמוח. שמחה יכולה לבוא רק מתוך מחילת עוונות. מי שאין לו מחילת עוונות, זה אין לו יכול לשמוח. מאיפה אנחנו לומדים את זה? כי זה הפסוק שפותח את יום הכיפורים. אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. מי מסוגל לשמוח? מי שהוא ישר לב. מי שאין לו ישרות הלב לא מסוגל לשמוח. אומר הפסוק, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, עד שם ברא את האדם ישר. והם מה ביקשו חשבונות רבים, ברגע שבן אדם מלא בעוונות ובחשבונות, הוא כבר לא ישר. אם הוא לא ישר, הוא לא יכול לשמוח. אם הוא לא יכול לשמוח, אז הוא לא שמח. אחרי שנמחלים לו העוונות, כותב השפת אמת, והוא נקי מעוונותיו, הוא חוזר להיות ישר. אם הוא חוזר להיות ישר, הוא יכול לשמוח. על פי זה ראיתי רעיון פעם, חיפשתי את זה, לא מצאתי לזה מקור, אבל פעם ראיתי את זה באיזשהו ספר. כתוב ברש"י, רש"י מביא את זה בשם חז"ל, חתן מוחלים לו על כל עוונותיו. מאיפה לומדים את זה? ויקח ישמעאל את מחלת, כך כתוב. רש"י מביא, מוחלים לו על כל עוונותיו. ראיתי מישהו ששואל, למה חתן מוחלים לו על כל עוונותיו? מה זה?
מה זה, למה צריכים למחול על כל אמונותיו? מה קרה? מה קרה? למה חתן? אז בשביל מה אתה צריך יום כיפור לצום? תתחתן פעמיים בשנה. יש לך פתרון טוב. מה זה? למה חתן מוחלים לו על כל אמונותיו? ראיתי אחד כותב, לא מצאתי, השבוע חיפשתי איפה ראיתי זה, לא מצאתי, אבל ראיתי איזה פעם איזה מקום. ראיתי אחד כותב, כתוב שחתן יש לו מצווה לשמח את אשתו. לשמח את אשתו. איך הוא יכול לשמח אם הוא מלא בעבירות? מי שיש לו עבירות לא מצווה לשמח, למה? הוא לישרי לב שמחה. שמחה צריכה לבוא רק מתוך ישרות הלב. אם אין לו, אם הלב שלו מלא בעוונות, הוא לא מסוגל לשמוח. אם הוא לא יכול לשמוח, הוא לא יכול לשמח. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מצווה אותך לשמוח, אתה לא יכול, יש לך עבירות, אני מוחל לך. אם אני מוחל לך, אתה נהיה חזרה ישר. ולישרי לב שמחה, אתה יכול לשמוח. יוצא שכל השמחה שיש לנו נובעת מכפרת העוונות. טוב. כתוב בחז"ל, וכך מביא גם הגאון מווילנה בביאורו לספר יונה, וישב מקדם לעיר, כתוב בספר יונה בפרק ד' פסוק ה', ויעש לו שם סוכה, וישב תחתיה בצל עד אשר יראה מה יהיה בעיר. כותב הגאון מווילנה כך, אולי לא נקרא אותו בפנים, נקרא ממש שורה אחת ממנו, והעניין כי כל מעשה העולם הזה, עושרו וטובו, הכל מן השמש. והוא שאמרו במזל התליה מילתא, כפי אשר השמש עומדת במזלות והוא ידוע לאחוזים. ולכן כתבה תורה, ואוספך את תבואת ארצך, שלא תימשך אחר העולם הזה, ותעשה סוכה בפסולת גורן ויקב. וזה מה שנאמר בקהלת, לשחוק עושים לחם ויין. משום שכל סעודה הוא הלחם והיין, ואמרו שלא תהנה מהם, רק בפסולת, ותפרוש מאושר העולם הזה, ותשב בצל שלא תחת השמש, ויהיה תורתך כבר ומלאכתך הרי, וזהו צילה מרובה מחמתה. זה דברי הגאון מווילנה בספר יונה. אנחנו בעזרת השם רוצים לפרש את דבריו, לנסות לפענח מה הוא רוצה מאיתנו, ונתחיל בראש ובראשונה לפני שניגש לקטע נוסף בגאון מווילנה. באים המפרשים על הגאון מווילנה ואומרים יסוד נפלא. ישנם בשמיים שני מערכות, שמש וירח. מערכת השמש מסמלת את עניין הטבע. מערכת הירח מסמלת מערכת ההתחדשות. שמש יש לה סיבוב קבוע. כל השנה מערכת קבועה, היא לא משתנה. הגויים עובדים את השמש. למה? כי הם בוטחים בטבע. עם ישראל מונה לירח. הירח זה הסמל של הגבלת פני שכינה. למה? כי הירח זה הסמל ההתחדשות. כל מי שמקדש את החודש, אומרים חז"ל, כאילו מקביל פני שכינה. לכן החודש נקרא חודש מלשון התחדשות. מתגלה ומתכסה, מתגלה ומתכסה, זה המערכת. השמש זה מערכת של שנה. שנה פירוש הדבר חוזר ושונה. הוא כל הזמן חוזר על עצמו. אין בו חידושים. בשמש אין חידושים. אומר הגאון מווילנה, דע לך שכל ענייני העולם הזה, טובו ואושרו, הכל בא מן השמש. וזהו שנאמר במזל התליה מילתא. מה כתוב כאן? רק נפרש את הדברים. אם השמש מסמלת טבע, אומות העולם בוטחים בשמש. ואומרים חז"ל, ברגע שהשמש לוקה, זה סימן רע לאומות העולם. למה? כי הביטחון שלהם הוא השמש, הביטחון שלהם הוא טבע. עם ישראל הוא מעל הטבע, הוא נמצא במערכת שנקראת ירח, חוזרת ומתכסה ומתגלה, מתכסה ומתגלה. זה מערכת הירח. אומר הגאון מווילנה יסוד נפלא. חג הסוכות מצווה אותנו הקדוש ברוך הוא, בסוכות תשבו שבעת ימים. למה? כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם מארץ מצרים. אז מה? הוצאתי אתכם ממערכת השמש. מערכת השמש פירושה מערכת הטבע. אתם מעל הטבע. אתם נמצאים 40 שנה במדבר, רבותיי. שמלתך לא בלטה מעליך, ורגליך לא בצקע זה 40 שנה. תתבוננו מה הולך כאן. ילד בגיל שנתיים יוצא ממצרים, מלבישים לו חליפה. הוא לא יוצא עם 5 חליפות, חליפה אחת 40 שנה. הוא מקבל מספר 2 כשהוא יצא ממצרים, הוא הגיע לארץ ישראל, היה כתוב לו פה 42.
זה גודל איתו ביחד. הוא לא צריך להחליף את החליפה. זה גודל איתו כמה שהוא צריך, זה מתארך ימינה, מתארך שמאלה, מתרחב בגב. רגלך לא בצקע 40 שנה, לא מחליפים נעליים. כשהיינו ילדים, מי שהיה גודל לו הרגל, היו גוזרים לו בפינה את הנעל, כדי שהאצבעות יוכלו לצאת למרחב. לא היה כסף לקנות נעליים, לא כמו היום שלוש נעליים ב-100 שקל. לא היה כסף לקנות נעליים, אז היו חותכים את הפינה כדי שהאצבעות יצאו החוצה. במדבר 40 שנה אותו נעליים. קנו לך נעליים של אוניון, וזה לאט לאט גדל. גדל גדל עד שהגיע ל-48. גדל הנעל. איזה הנהגה זאת? 40 שנה במדבר, אין במדבר, לא קונדיטוריה, לא מאפייה. אין מה לאכול. ארץ, לא גפן, לא תאנה, לא רימון. שום דבר. מדבר, הדבר היחיד שגודל שם, נחש, שרף ועקרב. זה מה שיש במדבר. המוליכך במדבר זה 40 שנה. לחם לא חסרת, מים לא חסרת. היה חסר לך משהו. קדוש ברוך הוא לקח אותך על הכתפיים, על הידיים, ועשה אתכם על כנפי נשרים, בתוך עננים, שום מאמץ לא. 40 מעלות חום בחוץ. רבותיי, קיץ במדבר. אדם נמצא במדבר, הוא לא צריך שום מזגן, הקדוש ברוך הוא שם אותו בתוך ענן. כמה טמפרטורה שהוא צריך כדי לקיים את עצמו, הקדוש ברוך הוא נותן לו. הוא לא צריך שום דבר. זה ההרגשה שעם ישראל היה במדבר. אומר לך הקדוש ברוך הוא, בסוכות ישבו שבעת ימים, כי בסוכות הושבתי אתכם. אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? אם הקדוש ברוך הוא הושיב אותנו, אם הקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בענני הכבוד, למה אנחנו צריכים לשבת במקום שבחוסה בצל ומנתק אותנו מן השמש? אומר הגאון מווילנה, כי השמש זה הנהגת הטבע. ואני רוצה לנתק אותך מהטבע כדי שתדע שאתה לא חי בטבע, אלא אתה חי מעל הטבע. איפה זה בא לידי ביטוי שאתה חי מעל הטבע? תשב בסוכה שמנתקת אותך מהשמש. הסוכה, אם יש בה צילתה מרובה מחמתה, במקום שהשמש נכנס בו יותר מה שהצל, זה סוכה בשולה. למה זה פסול, אומר הגאון מווילנה? כי אתה חוזר להנהגת הטבע. כל הישיבה בסוכה כדי לנתק אותך מהטבע, להביא אותך להרגשה שאתה מעל הטבע. הבנו את הבסיס הראשון. אומר הגאון מווילנה, הבסיס הראשון זה ניתוק מהטבע. הבסיס השני, אומר הגאון מווילנה, הלחם והיין. הלחם והיין, כותב הגאון מווילנה, לשחוק עושים לחם ויין. אומר הגאון מווילנה, לחם ויין זה ביטוי לכל הנאות העולם הזה. הנאות העולם הזה נמצאים בלחם ויין. למה? אומר הגאון מווילנה. לחם, פירוש הדבר, מה שאדם נצרך לתאוות גופו, לאוכל שלו. יין זה לדברים, תאוות נוספות שממריצים את האדם לאבונות נוספים. לכן אומר הגאון מווילנה, כשהקדוש ברוך הוא מצווה אותך לעשות שחך לסוכה הזאת, הוא לא אומר לך לעשות את זה מלחם ויין, מסעורים וגפן, אלא הוא אומר לך לעשות את הסוכה מפסולת דגן ופסולת של גפן. לא להשתמש בגפן או בסעורה עצמה. למה? כי זה מושך לתאוות. אלא מה? אומר לך הקדוש ברוך הוא, תשתמש בפסולת שלהם. במה שאתה נזקק, במינימום שבמינימום, כדי להסתרך לצורכי עצמך. לא במוצר עצמו, כי המוצר עצמו מושך לתאוות. רבותיי, זו ההקדמה הראשונה לדברי הגאון מווילנה. אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת ליסוד נוסף. ישנו פסוק שמופיע במגילת אסתר, והגאון מווילנה עבורנו גילה לנו מה הסוד שמונח בו. אילו מישהו היה אומר לכם, תשמע, במגילת אסתר רמוז חג הסוכות, אף אחד אומר, תשמע, חג הסוכות במגילת אסתר, זה דבר שלא שמעתי. בא הגאון מווילנה ואומר, תדע לך, העבודה שלך מתחילה והשנה הזאת מתחילה בחג הסוכות, ורמוזה בפסוק במגילת אסתר, הכל בדרך הפרדס. כותב הגאון מווילנה כך, ובהגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש, מקץ היות לה כדת אנשים 12 חודש, כי כן נמלאו ימי מרוקיהן, 6 חודשים בשמן המור, ו6 חודשים בפסמים ובתמרוקי אנשים, ובזה הנערה באה אל המלך. הפסוק הזה, אומר הגאון מווילנה, מלמד אותנו עבודת שנת תש"ע, שמתחילה בחג הסוכות. הרי 4 ימים אמרנו לא מונים עבירות, ראשון לחשבון עוונות מתחיל מהיום הראשון. יש לך 12 חודשים להתכונן לבוא אל המלך.
ובזה הנערה באה אל המלך. בפסוק הזה רמוז איך מגיעים בחזרה בשנת תשע"א, בראש השנה, אל הקדוש ברוך הוא. בא הקדוש ברוך הוא ומגלה לך את הסיבה. איך? אומר הגאון מבין לנו, אמרת את זה בפנים. כותב הגאון, בכל ראש השנה ויום הכיפורים, האדם חוזר בתשובה וצועק, חטאתי. ריבונו של עולם, סלח לי. והקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו וחסדיו מעביר חטאיו ועוונותיו. פירוש שהאבון עצמו אינו נמחק, אלא תלוי אם יחזור בתשובה. נסביר מה הגאון מתכוון. רבותיי, אדם תפסו אותו לעבור ברמזור אדום. תפס אותו שוטר, חולף ברמזור אדום, לא ורדרד, אדום, אדום. עובר. עומד לו זה, עוצר אותו. הוא עוצר, אומר, אתה יודע שאתה עברת באדום? אומר, לא נכון. לא עברתי באדום. עברת באדום, הוא אומר. לא נכון, אומר, זה היה ירוק מהבהב. תגיד, מה ירוק מהבהב? הצד השני כבר התחיל לנסוע איזה ירוק מהבהב בראש שלך. אני אומר לך, ירוק מהבהב, לא היה. אדום, ירוק, ירוק, אדום, אדום, בית משפט. באים לבית משפט, אומר לשופט, תשמע. שוטר אומר, אני לא עושה, אני לא. אבל מה, אתה נראה לי אדם אמין. גם אם אני חושב שזה לא היה ירוק מהבהב, נראה לי יותר כתום מהבהב, או אדום מהבהב, אבל אמרת, אני סולח. אבל תדע לך, הסליחה הזאת לא סליחה. זה נמצא על תנאי. אני כותב, אתה יוצא עכשיו נקי בלי הרשעה, אבל אם בשנה הקרובה תתאפס עוד פעם לנסוע ככה, אני נותן לך 5 שנות שלילה ו-50,000 שקל קנס. בסדר, אומר, תרשום, יופי. אומר הגאון מבין לה, אדם בא בראש השנה ביום הכיפורים מבקש מחילה, ובחובה בבקשה, נמחל. אבל אתה נמצא ב-12 חודשים על תנאי. כי כן נמלאו ימי מרוקהן, עכשיו מתחיל המרוק של האבונות. איך אתה ממרק את האבונות? 6 חודשים בשמן המור, ו6 חודשים בפסמים ובתמרוקי אנשים. מה עושה שמן המור? תשמעו גאונות. שמן המור, אומרת הגמרא במסכת מגילה, מסירה את השערות מהבשר, המכונה משעי. זה מוריד את השערות מהבשר. 6 חודשים בשמן המור מורידים שערות. אחרי זה מתחילים לבוא בסמים ותמרוקי נשים. בסמים הוא אומר, אלה מצוות תעשה, תמרוקי נשים זה מצוות לא תעשה. אומר הגאון מבין לה ככה. תחילת העבודה של האדם בתשובה, 6 חודשים בשמן המור. להסיר שערות. מה זה שערות? מה פתאום צריך להוריד שערות? אומר הגאון מבין לה, איתה בזוהר, כתוב בזוהר, איש אדם שיוצא למלחמה ורואה במלחמה אשת יפת תואר, הוא רוצה להתחתן איתה. מה אומרים לו? אתה רוצה להתחתן איתה, היא צריכה לעשות 2 פעולות. לגלח את השערות ולגדל ציפורניים. אומר הגאון מבין לה, שני הדברים האלה, שערות וציפורניים, הם ברי חלוף. אין בגוף האדם משהו שהוא בר חלוף חוץ משיער וציפורניים. אומרים המפרשים, זה לא כתוב בגאון, אבל אומרים המפרשים, למה הקדוש ברוך הוא עשה שיש שערות וציפורניים שמתחלפים? אין בגוף האדם משהו מתחלף. לא אוזניים, לא אף, שום דבר לא מתחלף. שיער וציפורניים מתחלף, למה? כתוב במפרשים שזה נועד להראות לאדם שהוא בר חלוף בעולם הזה. אתה קוצץ ציפורניים כל יום שישי, תדע לך, חלף עוד שבוע, אתה מתקרב לסוף. כל זה להראות לאדם שהוא בר חלוף. אתה מסתפר? לך, זה בר חלוף, ראית שערות? כל זה נועד לתת לאדם. הייתי פעם במפגש של 2 גדולי ישראל שלא ראו אחד את השני איזה 6 שנים. הם ניגשו אחד לשני, אז אומר את זה גדול בתורה, אומר לשני, שהוא אומר לו, לא הייתי מכיר אותך, אומר, הלבנת. הוא אומר לשני, אומר לו, איך נהיית לבן? הוא אומר לו, לא נכון, זה לא הלבנתי, קיבלתי הזמנה מהר הזיתים. כך הוא אומר לו. לא הלבנתי, אומר, זה הזמנה מהר הזיתים. בלשונו, דוסי הר הזיסים בלטלך. הוא אמר לו, זה בלטלך של הר הזיסים. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לאותת לאדם שהוא בר חלוף, הזקן, השערות מראים לו שהוא בר חלוף, זה משנה צבע, זה בא לאותת, תשמע, אתה הולך להסתיים. אומרים המפרשים, לכן אבל מגדל שיער ומגדל ציפורניים. למה? כי כל הסיבה שתדע שאתה בר חלוף, השבוע ראית שאתה בר חלוף, אז אתה יכול לגדל. כל מה שאתה קוצץ שתדע שזה בר חלוף,
אבל אם רחמנה ליטן ישבת שבעה, אתה רואה שזה בר חלום, אתה יכול לגדל? אומר הגאון מווילנה, שישה חודשים בשמן אמור להסיר שערות. למה? כי השיער ביטוי למותרות. אין לך דבר שמיותר בגוף האדם חוץ משיער וציפורניים. ברגע שגוי רוצה להיכנס לכרם ישראל, גוי אומרים לה, דבר ראשון, תוריד את השערות. למה? כי השערות זה ביטוי למותרות. רבותיי, בואו נראה מה כתוב כאן. למה גוי לוקח מותרות ויהודי לא לוקח מותרות? גוי לוקח מותרות כי העולם הזה הוא עולם אצלו. אין המשך. זה העולם. אין עולם הבא. אז למה אני צריך לא ליהנות? בוא נהנה בעולם הזה. יהודי לא רוצה ליהנות בעולם הזה. כי כל מה שהוא נמצא כאן, דיברנו בשבוע שעבר, סוף אדם למיטה, התכלית שלו להגיע ליום המוות. כל מה שהוא נמצא כאן כדי להתכונן ליום המוות. אז מה הוא צריך להשקיע? ראיתם בן אדם סוחר דירה ומשקיע בדירה סחורה? מי עושה את זה? הוא אומר, אני אשקיע. הוא לא משקיע שקל בדירה. הוא אומר, זה לא שלי. הוא אומר, מה אני אשקיע פה? דירה סחורה, שהוא ישקיע. למה לא? תעשה לך צ'קוזי, יהיה לך בלונים. הוא אומר, מה צריך בלונים? הוא אומר, חבל על הכסף. הוא אומר, אני צריך בלונים? אני צריך לחסוך כסף. אני צריך לשמור על הזמן. אני יודע כמה זמן אני אחיה, אני צריך בלונים. במה בן אדם משקיע? ברגע שהוא יודע שהעולם הזה עבורו הוא קבע, אז הוא משקיע כסף. מה עם המפרשים ואומרים יסוד נפלא? אין דבר שמנתק את האדם מהקדוש ברוך הוא כמו מותרות. מותרות זה דבר שמנתק את האדם מהקדוש ברוך הוא. זוכים בני האדם בראש השנה ויום הכיפורים לקרבת אלוקים. ברוך השם, אדם יוצא במוצא יום כיפר. איזה התקרבות לקדוש ברוך הוא יש לו בתפילת נעילה. אדם עומד ואומר, השם הוא אלוקים, הוא כל כך מחובר לבורא יתברך, אומר, חבל שזה נגמר. בא הקדוש ברוך הוא אומר לך, תשמע, אתה רוצה להיות מחובר אליי? אתה רוצה להרגיש מחובר אליי? תתנתק ממותרות העולם הזה. אומר הגאון מווילנה, שישה חודשים ראשונים בשמן המור. שמן המור זה מרוקהן, מוריד את השערות. תתנתק מן החומר, אתה מתחבר אליי. אין לך דבר שחוצץ ביני לבין הקדוש ברוך הוא אומר, אין לך דבר שחוצץ בין הקדוש ברוך הוא לבין האדם כמו המותרות. יהודי מארצות הברית הגיע פעם אל החופץ חיים. הוא נכנס לבית של החופץ חיים, הוא נחרד. הוא אומר, מה? כאן אתה גר? הוא שואל אותו. כאן? כיסאות הוא ראה מתנדדים, השולחן עשוי מקרשים שבנוי על איזה חתיכת פח. הוא שואל את החופץ חיים, איפה הסלון שלך? איפה הסלון? חופץ חיים, איפה הסלון שלך? שואל אותו החופץ חיים. הוא אומר, אני יש לי סלון במנהטן, איפה? מול ההדסון. יש שם, תראה, אני גר ברוך השם קומה 17 במפורט יוסף, איזה סלון, 60 מטר סלון. אומר לו החופץ חיים, למה לא הבאת את זה איתך? אומר לו, אומר, יצאתי לטיול 3 חודשים, אני אסחוב איתי את הסלון. אז איפה הסלון? אומר, הסלון בבית שלי, במקום הקבוע. אמר לו חופץ חיים, האמת, גם אני יצאתי לטיול. אומר, למה? לאיפה? אומר, לא לשלושה חודשים, לאיזה 120 שנה. אני פה נמצא בטיול, אני גומר, שם יש לי סלון. במקום הקבוע שלי, שם יש לי סלון. זה המהות של ההתנתקות מן החומר. למה? כי אדם שחי בדירת הרי לא משקיע. באים רבותינו ואומרים, שלושת המועדים, כך כותב הספסמס, כנגד קנאת אהבה וכבוד. כותב הספסמס בשנת תפריש למד ח', התאווה בלב, הקנאה בנפש והכבוד בנכסים. כנגד זה שלושת המועדים לביטול הקנאה, התאווה והכבוד, והם כנגד בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. ועל זה נאמר בנביא, על התהלל החכם בחוכמתו, והגיבור בגבורתו והעשיר באושרו. כי אם בזאת יתהלל המתהלל, השכל וידוע אותי. החודש, המועד השלישי, שהוא חג הסוכות, הוא כנגד בכל מאודיך. המועד השלישי הוא כנגד והעשיר באושרו. אם אתה רוצה להתנתק מזה, אתה רוצה להגיע לחיבור לקדוש ברוך הוא, השכל וידוע אותי, תתחבר אליי. אם תתחבר אליי, זה החיבור של חג הסוכות. רבותיי, אם אלה הם פני הדברים, נוכל בסייעתא דשמיא להגיע ליסוד. סוכה דירת הארעי,
תארו לעצמכם היום סייעתא דשמיא, בן אדם גר בקומה חמישית, אין מעלית. אין מעלית. אין לו גם מקום לעשות סוכה, כי הוא סגר את הסוכה. אין לו סוכה. יש לו סוכה, קומת קרקע. וכדי לעלות לסוכה ולרדת, יש לו בן פורת יוסף 68 מדרגות. כל הארוחה שהוא יורד, הוא חוזר מסוכות, דחליל. כל היום מדרגות, למעלה למטה. רבותיי, בואו תכנסו לראש של בן אדם שגר בקומה חמישית וסוכה שלו בקרקע. הוא יורד לאכול בסוכה, מה הוא מוריד איתו לסוכה? הוא לוקח איתו צלחת שעליה יש את העוף, עליה יש את האורז, את המלפון חמוץ, על זה מונח עוד משהו, לוקח איתו כוס קטן של שתייה עם כוס מלמעלה, הצלחת היא פלסטיק, הסכום הוא פלסטיק, הניילון פלסטיק, השולחן מתקפל, הכיסא מתקפל, המיטה מתקפלת, יש היום מיטות כמו אלונקה. אם אתה מרימים אותך באמצע הלילה, אתה מתעורר מקום אחר, אל תיבהל. זה פשוט עם כאלה ידיות, לוקחים אותך, אתה אפילו לא מרגיש שלקחו אותך. הכל חד פעמי בסוכה, הכל חד פעמי, תשימו לב. הסוכה חד פעמית והכל מה שנמצא שם חד פעמי. מה זה? בסוכות תשבו, אומר, מה רצית, שאני אוריד את המקרר למטה וימשוך חוטים מקומה חמש עם שני חוטי מעריך וימשוך את זה? הלו, תזרוק, לעשות, להוריד, עזוב, מה שצריך אוכלים בן פורת יוסף, מסתפקים במועד. למה לא? תיקח צלחת עם סכום סודר, תוריד לך 4-5 קופסאות מלפונים חמוצים, תוריד לך כמה שאתה צריך, צלחות, תוריד סרוויז עם ארון מסודר של כלים, תפתח לך ברז, תשטוף אותם שם מחוץ לסוכה שהם סודר. מה קרה לך? זה הכל הרי בחייך, בשביל שבוע אני אבנה מדינה. מה קרה לך לבנות מערכת, מי נגר לבנות? לא רוצה. למה? הרי. אתה הרי. אז מה אם אתה הרי? אם אתה הרי, אתה לא משתמש במותרות. אם אתה יודע שאתה שותה רק שתי כוסות סודה, אתה מוריד רק חצי בקבוק. למה? תוריד בקבוק. אומר, מה, הוריד בקבוק, אני אעלה חצי בקבוק למעלה? חצי! הוא מחלק את הבקבוקים לחצאים, שצריך להוריד כמה שהוא צריך, ממה? יעלה, יוריד, יעלה, יוריד, בשביל מה? גומר לאכול, שם את הניילון, הופה! הכל בפח. הכל כדי להראות לבן אדם שהכל נמצא כאן בדיר השרעי. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להיות מחובר אליי? תתנתק מן המותרות. שישה חודשים בשמן המור, אומר הגאון מוילנה, להסיר את השערות. השערות זה המיותר שבאדם. אם תסיר את השערות, תתחבר אליי. עד כאן דברי הגאון מוילנה. רבותיי, נלך עוד נדבך אחד. אם אמרנו ששלושת האבות, אברהם, יצחק ויעקב, כמו שכותב הטור, פסח, שבועות, סוכות, יעקב הוא פסח, יעקב הוא סוכות. אם יעקב הוא סוכות, הוא כנגד בכל מאודיך. הוא כנגד על התעלל החכם בחוכמתו, והגיבור בגבורתו, והעשיר באושרו. יעקב הבינו העבודה שלו, כי אם בזאת התעלל המתעלל, במה? אל תתעלל באושרו. אתה כנגד ובכל מאודיך, זה העבודה של יעקב. רבותיי, בואו נלך לפסוק שמביא הטור. ויעקב נשא סוכותה, ויבן לו בית ולמקנה הוא עשה סוכות, על כן קרא שם המקום ההוא סוכות. שמעתם פעם פסוק כזה? אחד הפסוקים הכי מוזרים בתורה. תשמע, אומרים לך, הגעת למקום שאף אחד לא גר בו, ומה עשית שם? במקום הזה שאף אחד לא גר, עשית לעצמך וילה. ולחמורים עשית סוכות, לכן קרא למקום הזה סוכות. שמעתם פעם דבר כזה? הגיע בן אדם למקום ובנה לעצמו וילה, ולמכונית בנה חנייה, על כן קרא למקום חנייה. מה זה? מה התורה מספרת לנו כאן? בא תרגום יונוסון בן עוזיאל ואומר לך, בוא תשמע מה כתוב כאן. ויהי בלו בית זה בייס מדרושה, ולמקנה יאוב הצוקס ומלטה ללון אוב הצוקס. אומר לנו, אומר הדרגום יונוסון עוזיאל, יעקב אבינו בית מדרש הוא בנה לעצמו, ויבן לו בית. למקנה הוא מה שהוא צריך בשבילו, הוא בנה סוכס. הוא לא בנה לעצמו בניין בכלל, הוא נשאר לגור בדיר השערי כל החיים שלו. למה?
כי יעקב אבינו הוא הסמל של התנתקות מן החומר. כל מה שיש לו הוא בנה בית עבור בית מדרש. לעצמו דיר אסערי כל החיים. את זה הנציחו. על כן קרא שם המקום ההוא סוכות, הבן אדם הראשון, שבשביל הכסף שלו, בשביל ההנאות שלו, הוא בנה דירת הרי, ובית מדרש הוא בנה בית יצוק. זה מקום שצריך להנציח. על כן קרא שם המקום ההוא סוכות. רבותיי, אין לנו את הזמן לקרוא בפנים, אבל מי שיש לו בבית, תנא דבליהו. בתנא דבליהו זוט הפרק י"ט מסופר שבשעה שיעקב ועשיו היו ברחם של האמא שלהם, אמר יעקב לעשיו, תדע לך, אנחנו עוד מעט אמורים לצאת. אנחנו אמורים לצאת מהרחם, בחוץ מחכים לנו שני עולמות, עולם הזה ועולם הבא. שואל אותו עשיו, ומה עושים שמה? אומר לו, בעולם הזה עושים חיים, אוכלים, שותים, ברוך השם, יש כסף הרבה, מה שאתה רוצה. מה יש בעולם הבא? אומר, עולם הבא לומדים כל הזמן. אומר לו, בוא נחלק את העולמות, תחליט אתה מה אתה רוצה. אומר לו, עשיו, אני לא רוצה עולם הבא. הכל עולם הזה, לא רוצה עולם הבא. מזל וברכה, סגרו דיל, יצאו החוצה, חילקו ביניהם. עשיו לוקח עולם הזה, יעקב עולם הבא. הולך יעקב אבינו לחרן, הוא מגיע לחרן, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא עוזר לו, חוזר אחרי 22 שנה. כתוב בחז"ל, עשרות אלפי כלבים שמרו על הצאן של יעקב אבינו. הוא מגיע עשיו פוגש אותו, אומר אותו, תגיד לי, מה כל זה? מה כל זה? אתה אמרת לי שאתה רוצה עולם הבא, אתה אין לך... זה בן אדם שלא רוצה עולם הזה, הוא רוצה רק עולם הבא, בן פורת יוסף, עשרות אלפי כלבים שומרים רק על הצאן שלך, זה בן אדם שלא רוצה עולם הזה? אומר לו יעקב, אתה רואה את הכל? כל זה שלך. אני רוצה ממך רק דבר אחד. אני רוצה ממך 2.5 מטר בארץ ישראל. אומר יעקב אבינו ליוסף, בבקשה תקבור אותי במערת המכפלה, בקברי אשר קריתי לי. שואל רש"י, מה זה קריתי לי? הוא כבר חפר. אומר רש"י, לקח את כל הרכוש שהוא עשה בבית לבן, עשה ממנו ערימה, ואמר לעשיו, כל זה שלך, אני לא רוצה ליהנות מזה, אני רוצה חלקת קבר, בבקשה תחתום. חתם לו עשיו, מסר לו את כל הרכוש בשביל חלקת קבר אחת. חוזר יעקב אבינו מהמפגש מעשיו, משאיר לעצמו כמה עיזים שהוא צריך לעצמו, ויבן לו בית בונה בית מדרש, ולמקנה הוא עשה סוכות, מה שנשאר לו בונה סיכת ארעי. זה יעקב אבינו. באים חז"ל ואומרים לנו, אתה רוצה לדעת מה זה סוכות? כנגד יעקב. למה כנגד יעקב? כי יעקב אבינו לימד אותנו מה זה המושג של סוכות. יעקב אבינו, כשהוא הולך לחרן, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה אני מבקש? ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, אני לא רוצה יותר מזה כלום. מה עם בורקס? מה עם פיצה? שום דבר. לחם לאכול. תן לי לחם שאני אוכל, לא בזונדה. אני רוצה לאכול את זה. ובגד ללבוש, אני רוצה בגד שאני מלביש. אחד, לא שש. בגד אחד, אבל אני לובש אותו, לא פיליפיני, ילביש לי אותו עם פיג'מה של בלינסון. אני רוצה להלביש אותו לבד. לחם לאכול ובגד ללבוש, לא רוצה יותר. הסמל של ההתנתקות מן החומר הוא יעקב אבינו. אומר הגאון מווילנה, אתה רוצה לדעת מה העבודה שלך? 6 חודשים בשמן המור, כי כן ימלאו ימי מרוקיהן. אתה רוצה לדעת איך אתה מוריק את עצמך, איך אתה מבריש את עצמך, לבוא אל המלך, ובזה הנערה באה אל המלך. איך? 6 חודשים בשמן המור, אתה מסיר מעצמך את כל הדברים המיותרים. למה? מי שרוצה להתחבר לבורא יתברך, מתחבר אליו במיעוט החומר, המיעוט החומר מביא לדבקות. הסוכה נקראת צילה דמהימנותא. האדם נמצא בצילו של הבורא. איך? בדירת ארעי. בדירת ארעי אין שם כלום, לא מזגן, ואין שם שום דבר. יושבים על כיסא פלסטיק של כתר, יושבים על זה בסוכה, והרגליים מתקפלות, שיהיה מקום בסוכה, נכנסים בסוכה 17 אנשים, כל אחד שאוכל דוחף את השני. אף אחד לא יכול, ברוך השם, אבל מה? צילה דמהימנותא, נמצאים בטיול, נמצאים דבוקים בבורא יתברך.
יש לך שמחה יותר גדולה מזו? רבותיי, אם אלה הם פני הדברים, נחזור לגמרא במסכת עבודה זרה. באים הגויים, אומרים, ריבונו של עולם, תן לנו מצווה אחת, נקיים אותה. אומר הקדוש ברוך הוא, בבקשה. המצווה שמאפשר לכם להתחבר אליי, סוכה. למה? כי סוכה זה התנתקות מן החומר. סוכה זה התנתקות מן החומר. כשאני רוצה מרשה להכניס יפה תואר, מה אני אומר לה? דבר ראשון, להוריד שערות. למה שערות? כי שערות זה דבר מיותר. אתם רוצים להיכנס, יש עוד אופציה, לא צריכים להוריד שערות. סוכה! מה יש בסוכה? בסוכה זה דירת הרי, יושבים על כיסאות כתר, הכל חד פעמי, יושבים בצילה דמאמנותה, לא תחת השמש. בוטחים בבורא יתברך, מובלים על ידי הקדוש ברוך הוא, אין טבע, הכל ניסים. מוציא הקדוש ברוך הוא חמה ממקומה, כולם יוצאים נותנים ביתה. למה נותנים ביתה? מה קרה? תצא, למה אתה בועט? הקדוש ברוך הוא כתב בתורה למה בועטים. וישמן ישורון ויבעט. מי בועט? בהמה בועטת. למה בהמה בועטת? כי היא חומרית. וישמן ישורון, מי שמלא בכסף הוא בועט. למה הוא בועט? כי זה תוכדי הטבע של האדם שיש לו שומן. וישמן ישורון. אומרים הגויים, מה אתה רוצה לנתק מאיתנו את החומריות? אנחנו נשב בסוכה בלי מסגן, מיד הם נותנים ביתה, כי העשיר וישמן ישורון ויבעט. רבותיי, אם אלה פני הדברים, נוכל בעזרת השם להבין. אמא שלי תמיד הייתה אומרת, כסף לא הולך ברגל. נכון או לא? שמעתם פעם את המשפט הזה? למה אומרים כסף לא הולך ברגל? כסף עושים עם הרגל? איפה שמעתם? מה זה כסף לא הולך ברגל? איפה זה? למה כסף לא? כסף לא הולך ביד. למה ברגל? אומרים לך, כן, כסף הולך ביד. אם עושים, אז עושים אותו ביד. מה זה נקרא כסף לא הולך ברגל? למה זה ברגל? למה לא בראש? כסף לא הולך בראש. למה כסף לא הולך ברגל? חשבתם פעם על המשפט הזה? נו? מה קרה פה? כולם נרדמו? למה אומרים כסף לא הולך ברגל? נו? מה? אז כן, זה ביד. אז למה ברגל? כסף לא הולך בשרירים. בגלל שאתה לא עושה כלום, לכן אתה אומר שכסף הולכים ברגל? נו, אין פה שום תלמיד חכם. לא יאומן. אפילו ברמת גן מישהו ידע מה זה. שלושה רגלים, לא. כסף לא הולך ברגל, לא קשור שלושה רגלים. מי? הכסף, ולכן קוראים לזה זוזים, אבל לא אומרים כסף לא הולך ברגל. למה בן אדם יכול לשבת על כיסא בלי לזוז ולעבוד עם הראש שלו, רק לתת הוראה איך מתכנתים את המחשב, לוקח 360 שקל שעה. ויש אדם שהולך כל יום ברגליים, עובד בדואר, מהבוקר עד הלילה, בזה מקבל רק 200 שקל לשבוע. וכל היום הולך עם חבילות על הכתף ומזיע, מקבל 200 שקל. אדרבה, זה שיושב על הכיסא לא עושה כלום, רק במזגן הוא עושה כסף. כסף עושים בראש! מי שעובד ברגליים עושה כלום, רק הכדורגלנים עושים בכסף. כן, הכל בסדר. רבותיי, הוא אומר, רגלי איניש אינו הרווין לי, רגליו של האדם אלה ערבים לו. את הכסף הוא לא לוקח איתו. מה שאתה אומר זה נכון, ואני אספר לך גם סיפור על זה. אספר לכם סיפור. היה יהודי אחד שהיה מלווה בריביס. היה מלווה בריבית בן פורת יוסף, הוא היה יחיד בכל היישוב, 500 משפחות, היה מלווה לכולם בריבית. אמר להם, רבותיי, אני מלווה אחוז לחודש. לקחת 1,000 שקל, החזרת בסוף החודש, כמה? אחוז. יופי, תוספת של אחוז. יום אחד הוא החליט, מה, אחוז זה לא מספיק, מה, 12% בשנה? לא, הוא רוצה 1.5% לחודש. 18% לשנה. יופי. באו אנשים, אמרו, מה? עושק אותנו האיש הזה, עושק אותנו. הלכו לרב, אמרו, כבוד הרב, תשמע, הבן אדם הזה הוא היחיד שמלווה פה כסף בריבית, אמנם ביתר עסקה, אבל הוא עושק אותנו, בחייך, דבר איתו, אלא עכשיו מ-12 ל-18, 50%. אמר הרב, אני אמצא שעת כושר, אני אדבר איתו. אחרי שבועיים נפטר איזה אחד שהיה נדבן גדול, תרם הרבה כסף בעיירה, הקים את הבית מדרש, והקים את הבית התבשיל, והקים את הבית חינוך, והקים, הקים, הכל הקים, מת!
כל העיר באה להלוויה. עומד הרם בבית העלמין, מדבר בלהט, פתאום הוא רואה את הבן אדם הזה המלווה ברבית, הוא מגיע עם קסקט נגד השמש, משקפי שמש עם מניפה שלא יהיה לו חם, והרב מדבר, אין מלווים לא לאדם, לא כסף, לא זהב, לא אבנים טובות, לא מגליות, כלום לא לוקחים, רק לאיניש ארווין לי, רגליו של האדם. מדבר, מדבר, והוא רואה את ההוא עושה מרחוק ככה, והרב מדבר, הוא עושה ככה עם המניפה, אומר הרב, הדברים נכנסו פנימה, ברוך השם, הוא יפסיק פה לעשוק את כולם. נגמר הלוויה, כולם נותנים ידיים, הוא פושק את הפודש, פוגש את אותו בן אדם מלווה בריבית, אומר לו, כבוד הרב, שפתיים אישה, כל מילה פנינה, איזה מילים נכבדות. אומר לו הרב, מה כל כך פנינה? אומר הרב, תשמע, לא תאמין, השבוע העליתי את הריבית מ-12% ל-18%, תשמע אותם איך הם מייללים כולם, הם לא יודעים שלא לוקחים איתם את שום דבר לעולם הבא, שיפסיקו לילל. מה הם מייללים כל הזמן? אף אחד לא לוקח איתו כלום. אולי עכשיו יפסיקו לילל, אומר הבן אדם. ברוך השם, הרב דיבר לעניין. ברוך השם. רבותיי, וישמן ישורון ויבעת. כסף לא הולך ברגל. מאיפה יודעים? פסוק בפרשת עקב. ותבלהם ואת בתיהם ואת אוליהם. קורח בן פורת יוסף. 300 פרידות לבנות נושאי מפתחות אוצרותיו של קורח, אל צינדרי דרן, הכל בתוך האדמה. ותבלהם ואת בתיהם ואת כל אוליהם ואת כל היקום אשר ברגליהם. שואל רשי, יקום ברגליהם? פרנסה ברגליים? אומר רשי, ואיתה בגמרא פסחים קופיוטט, זה ממונו של האדם שמעמידו על רגליו. עכשיו אתה יודע למה כסף לא הולך ברגל? כשבן אדם נופלים, הוא נופל, מה אומרים? הוא פשט את הרגל. מה קשור הרגל לפשיטה? תמיד אומרים, מי שפושט יד לא פושט רגל. אבל מה קשור הרגליים לפשיטת רגל? הכסף של הבן אדם זה רגל. אומר הקדוש ברוך הוא לאומות העולם, אתם רוצים להתחבר אליי? אין בעיה, אפשר להתחבר. מה הדרך? סוכה, התנתקות מן החומר. ובבקשה, מוכנים לעשות. פעם אחת שם אותם בלי מזגן, הם לא יכולים. מה הם עושים? בועטים. למה בועטים? כי הביתה זה הסמל לסטטוס של כסף. הוא לא מסוגל בלי זה, וישמן ישרון עם היקום אשר ברגליהם. פשט את הרגל, זה הרגל. עם אלה מפני הדברים, נוכל להבין מה זה סוכס. סוכס, אומר הגאון, זה תחילת ימי מרוקיהן. תחילת המירוק של האדם לקראת ראש השנה תשע"א, מתחילה בחג הסוכות. אומר הגאון, 6 חודשים בשמן עמור, תתנתק מן החומר. חג הסוכות נותן לך את האפשרות, לא תגיד אני לא יכול. הנה אתה רואה בסוכה, ברוך השם, הכל אצלך חד פעמי. שום דבר אתה לא צריך בסוכות, בצילה דממנותה. אתה יושב צמוד לקדוש ברוך הוא. אם דברינו נכונים ודברי הגאון מווילנה אמת, נוכל להבין על פי זה פסוק שמופיע בברכת יצחק ליעקב. אומרת רבקה ליעקב, לך תקבל ברכה מיצחק אבינו. מה הוא אומר לה? אין עשיו אחי איש שעיר ואנוכי איש חלק. עשיו הוא איש שעיר, הוא מחובר לעולם הזה, כולו מלא שערות. אני איש חלק, אין עליי שערה אחת. אם אין עליי שערה, אני מנותק מן החומר. יעקב אבינו מנותק מן החומר, אין לו שום קשר לחיי העולם הזה. על פי זה נוכל להיכנס לעומק של זה. אומר יעקב, אם אני מנותק מהחומר, אני לא צריך את הברכה של יצחק. כל מה שיצחק מברך זה חיי העולם הזה, אני לא צריך את זה כי אני מנותק מן החומר. יוצא שזה כל המהות של חג הסוכות. תישבו כן תדורו, אבל בדיר אסערי אדם חי למינימום. עם אלה פני הדברים נוכל בעזרת השם להבין מה מונח כאן בחג הזה. אין לך מקום בעולם שהיה בו שפע כלכלי כמו סדום. חז"ל אומרים, סדום היה שיא השפע של העולם. תסתכלו פרקי דרבי אליעזר, אדם היה יוצא לתוך הערוגה שלו. היה יוצא לערוגה להוציא צנון, היה אומר לעבד שלו, תעשה טובה, תוציא צנון. היה מוציא לו צנון עם חתיכה ונקיית זהב. ככה, זה היה מגיע 1+1. צנון פלוס ונקיית זהב. אוצרות של זהב, אבנים טובות ומרגליות נמצאים בסדום.
שפע כלכלי שאין כמותו, שפע של פירות, כל מה שרצית, המקום הכי מבורך, לא סתם לא תלך שם, כי כולם משקה לפני הפוך השם. מה עשו אנשי סדום? השתמשו באושר כדי להשחית את המידות שלהם. אומר הקדוש ברוך הוא, מי שיודע להתנתק מחיי החומר בעולם הזה, הוא יקבל לעתיד לבוא את סוכת סדום. עמק סוכות המדד, אדם שיודע כאן להתנתק, הוא זה שיתחבר לבסוף לסוכתה של סדום, שיא השפע שהקדוש ברוך הוא ישלם לו. אנחנו ברוך השם נמצאים, נכנסים לחג הסוכות. כל החודש אנחנו מבקשים שבתי בבית השם כל ימי חיי. חג הסוכות זה שבתי בבית השם, צילה דמאמנותא. אדם יושב עם הקדוש ברוך הוא, יושן עם הקדוש ברוך הוא, הכל עם הקדוש ברוך הוא. מחזיקים ארבע מיני, מחזיקים את הקדוש ברוך הוא בידיים. כל הזמן, כל החג הזה, אדם נמצא בצילה דמאמנותא. יזכנו הקדוש ברוך הוא, תחילת העבודה שלנו, התנתקות מן החומר, שישה חודשים בשמן המור. יביאו החג הזה בעזרת השם להתעלות רוחנית, שנזכה כל אחד ואחד לקבל חלק בחג הזה, חלק ברוחניות של החג הזה, ונזכה כולנו בעזר השם עוד השתה לבואו של משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן.